היה פעם בשכונת הקורדים בירושלים, מולם היו למעלה גרים ערבים, היו תמיד עושים צרות ליהודים. אז היה הרב אומר להם, תשתקו, תעזבו אותם, הקדוש ברוך הוא יעזור לכם, לא תנחמו נגדם. יום אחד עצבנו עליהם, באו הערבים, הרביצו מכות לקורדים שם, גם הקורדים, כל הגרזן, ורצו אחרי הערבים ותתם מכות. אומר להם הרב, השם ילחם לכם. אז אמרו לו לחכם חנה ואללה אבי דני, השם ילחם לכם, ואתם תחרשו, לא תשתקו, תלכו, תרוצו, תרביצו, תקו. הם לא תקעו אותם, לא יפחדו, לא תתן להם מכות, לא יפחדו. אנחנו מוכרחים לעשות את הפעולה הזאת.